נתחיל. אוקיי, רדי? צריכה להיות טיפה יותר לשם. אוקיי, אני אסתכל. גם. אוקיי, תסתכלי. זה נהדר, זה נהדר. אוקיי, this is beautiful, let's do it. אני עושה את זה. אוקיי, please sit down, everybody. Stand by. אוקיי, כמו. אני איתך, יעל, אני אדבר איתך. אקשן. יפה מאוד. יעלי, שאת עושה את זה, תבואי. לא מלמעלה, אלא כאילו... טוב. אוקיי. זהו, זה הדבר מפה קצת. אז תבואי כאילו דווקא מלמטה. אוקיי. לא, וכאילו, קצות האצבעות, לא עם כל כף היה, קצות האצבעות כזה, ואז נתקדם. אפשר? אוקיי, אין דה טרו. בבקשה, הנה, תכף יבוא ענן גדול. בואו. Let's roll. Stand by, גילי. אוקיי. אוקיי. קמרה? אקשן. זהו, אז עכשיו עשיתי את זה. רגע! זה מהר עוד אחד. לא הוצאת את השיער. אחרון. אוקיי, צ'יק צ'אק, יש ענן? אוקיי, סטנד ביי. אני איתך, אני אדבר את זה. סטנד ביי. קמרה? גו! יש לי צוות אסיסטנטים, כפי שאתם רואים. כולם יבוא אישי. מישראל יש הרבה עובדים, אז אם אין צורך מכולם, אז מביאים אותם לכאן, לתאילנד. לא נורמלי לדעתי. היי. יעל בוט. בוט. ספיד בוט. קראפט סרוויס, everything in the back. אוקיי, behind the camera boat. Yes. All right? All right. Not in in front. Okay. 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 Hey. Yeah. Moshik, תבוא בינתיים על הג'ינס. א', תן לי ג'ינס חד שיהיה לסירה הזאת. אנו, בוא נעלה. ואחרי שתעבוד עליהם, תעשה. אני באמת, אגב, תעשה. תגזור תוך חצה, תעשה גם פה. הם נמרים, הם נמרים. ואחד, אני רוצה. בסדר? לא, לא, תשאיר לי 30 סנטים. כן, אני חושב שזה הגיע לילדים. בסדר, משה? לא, אתה מכפן. ביי, בהצלחה שהיא, יש לי אחד זה סרט מדהים. עורך. אני ממש ארוך.
טוב, בואו נעבור עוד קשה. מה אתה צריך, הפלפלון או הטייגר? לא, בואו נגיד ביחד, היי גיא. ערב טייגר. היי גיא. מורנינג. פרום תאילנד. מה אנחנו מתחילים? הפלפלון עולה על הסירה? אנחנו נעלה את הפלפלון על הסירה. על הסירה? יש העיתונות, תלך. אני בלי יוני לא מדבר כל הכל. אל תנסה ככה את הדברים שלו. טוב, בעיקרון אנחנו יום השני של הצילום של הילדים. עושים כל ההשתלמות של אתמול. אתמול לנו הפלפילון באיזשהו שלב נשבז, ואנחנו נעשה את ההשלמות היום, נעלה אותו לסירה, ונצלם את הילדים איתו. קצת יש לנו הפתעה לילדים, עושים להם בית על העץ. הם יעלו על הבית וכל הסיטואציה שם. עוד קצת נמרים קטנים. וזהו, מחר יש לנו סרט. גם קשור. יהיה יום טוב. גם לכם. אסי, בואי איתנו. פוטוגרפר, אבן יו רולקס. They have a lot of money in Guy Pines. לא, in Thailand יש לו... לא לוקנו in Guy Pines, they have רולקס. אתה מצליק לי ואני לא יציב בגלל זה. You don't have רולקס also? Like your brother? יש לו גוצ'י. תרתי משמע. מדורית. הוא בעיקר גדול מהחיים. בוא לפה. תגיד, מה עם איריס היא מצאה? היא התחילה לעבוד? לא, עושה כסי להריון. מה העניינים? בחוף שם, יש את האלה... אבל בחוף אחד עושה לעשות, היא מסתכלה לקפוץ עליהם, אומר, אין, לא גזלת את סיפורליים, אני צריך לתת לקרוא ולקרוא. היית בזה? בזה? לא, היה. אני עשו לי כאבה גם. אני עם בסל הכי חזקות. יש מישהי בחוק. אימא. יש שתי בנות כעושה. והאימא, חבל על זה. יוני, תכין קסטה.
ישן טוב את, אה? אני ישן טוב, אולי. רצה כדור של אחת. תגיד, את צריכה להתפרד מהנושאים? חצי וחצי, בטח. את צריכה להגיד לי משהו. בטח. הנה, זה פוקי כאן, סגלי. בואי לנעד. זה הפוקי שלו. כמה זה ארבע? כמה? ארבע שש. ארבע שש, וחצי כזה. מה? עכשיו זה בעצם. לא זה, על פוש, זה כן. יכולה להתחיל? תביא. נוסעים יקרים, הטיסה באה על סיומה, מקווים שנחתם כאן מחדר הקוקפיט. קפטן שהביא אותנו בשלום. עוד קצת, עוד קצת. אנחנו בפוקט. השמיים כחולים, אתם יכולים לפתוח חלונות. בוקר טוב לכם. לאלה שלקחו כדורי שינה, לאלה שישנו באופן טבעי. זהו, תאילנד מחכה לנו. כולנו מגויסים, שמחים ומגויחים. מה להתארח במקומותיכם. נשים חגורות. נחייך. ושתהיה לנו שהייה מוצלחת. ותוכל לצלם את כל הנחיתה, כנחים מהם. סיבוב יפה, כי באים מקיפים מהצד השני.
אנחנו מחכים, רואים את כל האימא הקטנים האלה. איפה את המסלול בשביל? יש כאן חובים למטה, אה? תודה רבה. אתם רוצים שתעשה סיבוב באי ככה, נטייל בגובה נמוך, איזה חצי שעה? עכשיו עם המטוס ככה? יש דלק? יש מספיק. אתם רוצים? תגיד לו. תן לנו את שפר, ואז אני אסביר. זה סיבוב באי, בגלל באי במסעדות. כן, איזה טייס, יש לנו עושה לו סיבוב מיוחד, שקרה את האי. מיוחד כאן שהוא מהמשפחה שהם יכולים לעשות לנו פה סיור לראות את האי מלמעלה במיוחד ותסן את לה כבר היו נוחתים אנחנו שאתם סבור בעיר ומלמעלה ושנדם איזה מקום מזהים וכסום אנחנו נגיד זה פריבילגיה שיש להעריך אותה ולמצור את הרגעים המיוחדים והקסומים האלה השעונים המטורפים האלה. וואלה, זה מדהים שם, אה? מה זה מרגש לראות כל פעם מחדש? אני לא הייתי כאן, לא יודע, אבל אף פעם לא הייתי מהצד הזה של העיר. באמת? את לא ראשונה, אני פעם ראשונה. זה נראה כמו רחובות בסתיו. זה מדהים, לא? זה ממש מדהים. מי הביא אותך, לנה? אנשים, המתאבדים, אין כאן דבר? אין ערבים, בדיוק חשבתי על זה. שהייתים. בואי נצלם, אתה יודע מה? מקומות כאלה תלות לי בחיים שלך יותר. לא בטוח. לא בטוח שזה הבן אדם הנכון להגיד. אני חושב שפה שנייה בתוך המים. מה הגובה שלנו עכשיו? לא גבוה. במטרי? אלף. 760 מטר. איפה פספסנו? עוד בניפות.
מסתדרת עם פרק. אין לי מסתדרת. לא, נפנה מאוד. זה מטורף. להגיד להם מהחלונות שהסתכלו. תראים דיילות שיהיה לקרות עם החברה. כל הרבה שיהיה לקרות עם החברה. בואי, יעל. כן. איזה את הגלגלים שתורד אותם? עבודות? כן, בטור הזה. נושך את זה או מורידה? בסדר. עכשיו? כן, כן, עכשיו זה זמן טוב. יאללה, בואי. כדאי, כי רוצים ללחות. לא רוצים ללחות. אילה מפה למטה. למשוך? וואו. בוקר טוב. בוקר טוב, תיזהרו ממני, אני נורא מסוכנת הבוקר. נורא מסוכנת, אני עלולה לתת כאלה, וכאלה, וכאלה. מרילו, בוקר טוב. בוקר טוב, מה איתך? אבי, למה את עונה בשם מרילו? כאילו את מרילו? אני מרילו. אתה רוצה להכניס את המטפחת? לא, לא, לא. אני רוצה לסדר את זה כאן. זה הסף עם המטפחות. תכירו, אם תראו כזאת מגפה במדינת ישראל של מטפחות, זו אחראי לה. תגידו, מאיפה זה הגיע? מה קרה? What is this מטפחת? What is it? I can't understand. למי? מיסטקס על החזה, ממש מוגזם. אני רואה שנפצעת. לא, אני הולכת לפצוע. וזה הולך להיות כואב. נורא כואב. יאללה. זוזו מדרכנו. עברתי אימונים חזקים על יפתח, מוצצתי אותו במקום, אתה יכול לראות איך הוא נראה היום. ולכת לפוצץ עוד כמה. בשביל שזה יהיה אמין, צריך להיות אמיתי. בטח שזה אמיתי. זאת אומרת, אתם מכירים אותי, אני תמיד מדברת ברצינות. בטח שאני יודעת קיקבוקסינג, אני אלופה. היא אצל המורשת גילת אנקורי. אני לקחתי שיעורי קיקבוקסינג במיוחד בשביל להיות מאוד אותנטית ואמיתית, ברצינות אני מדברת. התירוץ היה זה כאילו בשביל הצילומים, האמת היא שסתם רציתי כבר שאני מתכסחת עם מישהו שאני באמת אוכל לפוצץ אותו. ואיך אמרו לך שאת כישרון מבוזבז? הוא אמר לי שיש לי פוטנציאל, שאני רק צריכה להתמיד כי הבאזתי קצת. אוקיי. אני מביא את התרנגולות ברקע עכשיו.
אמרתי לו, תביא את הצ'יקן, שם אותם במחבת. תנועה, הם התקפלו. נראית מנה. איפה הם שמים בה? איי! הם שמים, אתה יודע פה? וואל, תחבושות אלה. בקנסוליים. סתם. יאו, רגיל! שים לב. היינו רון קראפ כזה, באים ברגליים, היינו יום שני קראפ כזה ב... היינו קראפ כזה ביום זה. את כל המערכת, גרופים, למה? שוליים. Thank you. Rasti with our winner. Shem. Ron. Tạm vô chụp rồi.
בוא נראה, תתאבקו קצת. לא! די, אני חייב לעשות חלש, אתה גרוע. אוי, אוי, זה היה טוב. בוא, אתה עושה חלש. אתה חייב לעשות חלש, אתה חייב. רגע. כן, תהיה לו בעיטה עם הרגל השנייה שלך, עם הרגל השמאלית. זהו. אז תן לי את זה בעיטה רגע. זה בשביל לא באמת, לא באמת, יש רב. אתה רואה מה זה? אין להם פעם אחת. זה המטב שלי, לא? אורן, תעשה אחד... אתה רואה שכן. איזה שאלה אתם תמיד, באמת? למה אתה שואל תמיד שאלות כאלה אתם תמיד? מה אתה קורא? ההתחלה סקרנה אותך מאוד. לא מסיפר. תגידי, נראה לי שאתה נגולת חרבנה עליך קצת. לא. לא? למה? סתם אין לי, כי בדרגע שאתה בודק, כאילו, מי... נהגה יפה? נהגה יפה מאוד. זקנה. אנחנו רק רוצים לך שאתה חייב להעמיד במילים. כן, חייב מה? תשובות, להעמיד במילים. כמה אתה מדבר? לא, לצמצם קצת מה שאני אומר. לא, אבל לפחות אין רבע בין מילה למילה. שירי הרבה שירי. אריק, את לוחים לזה, הוא אריק. יש לו זאת אני מועסר? לא. יש לי עוד עשר, ארבע עשר, תמצו.
מי זה רוב? שלי, אף פעם לא השתמשתי בהם, אבל קנינו אותם. באמת? יאללה, כן. לא, בצור אני מספר לך, אני ידעתי שזה באמת לי, והקרבתי אותם. So we didn't pay much location fee. This is like family, you see. Okay. Okay, go Musa. Ah, babe. בצור בין הרגליים שלהם. גם היר. גם. אבל לנו, מה, לנו? מה זה? אה, לא.
doch leer. Adem. Hey, Adem. את איזה על הארצה? לא, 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 יותר צד. מה? יותר צד. רגע, יותר ארוכה. אוקיי, יונתן ו... יותר ארוכה, יותר ארוכה. קצת שמאלה. כאן? לא. כן? אוקיי, שם. בילדה, קצת, רגע, תראי לי אחת. כן. ככה, אבל הגוף יותר עלינו. יא, מה יאו? כן, רק התרנגול. לא, לא, can you a bit וואלה לשם? כאן, קצת. טוב לך, ילדים? נחלין גימה לי, אור. נחלין, דם. אוקיי. סרט, עושים רון. סרט, הוא יחיד פה עוצני. באמת הייתי מעדפה. מה זה היה בכנסה? מה זה? מה זה? יש לך פה במכנסה איתה? זה המכנסה? קיצרנו אותם. פיט. אני רואה אותם. זה נראה לך את זה. לא, באותם. אין בלי, תגידי לזה אם אתה נגול את חוויה, שמורה נחמד קצת לכאן. טיפלה, טיפלה. כן, טיפלה, כי אני רואה כבר את התרנגול נוגס. לא, לא, לא. התקדמתי בחיי, המורה עכשיו הייתי עושה לרגליים. איזה כיף להיות שמן קוקוס. לא. כן, נורא לך. כן, נורא לך. כן, נורא לך. שם הגניבה, לא? אני רואה את הפזלים. אני גם מטורפת את הקוקוס, אני אגיד לך, זה האמת. בא להסליף קוקוס. זה אני אמצלח לך את כל הנוחות ששמתי על זה. קוקונאט, קוקונאט!
תראה את הפיל איך הוא עומד, כמו שאסף הראת לו, תראה. אסף. את הרגל של הפיל. כמו שלימדתם אותו. ביי, סליחה. מה? וגם איתן, לא? זה התמונה כאילו הכי מרגשת ויפה שראיתי שאני... יאו, זה בגלל עם חיים. באמת. רגע, עכשיו אמרת לי גם... תעשי את זה. זה היה מרגש, אתה מאמין לי? איפה הפולורות שחור לבן? זה מי הפולורות שחור לבן? מיכאלה או אסף תבדוק? לא מיכאלה או אסף, זה שני האחרים. סי, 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 אמר לבי. סי, אמר לבי. כן, לא רואי, לא רואי. על הצד? אין בעיה. זה עוד לא חמודה. כואב לי. לא. יעל, מילים אחרונות. זה באמת חיה מדהימה. אפילו שאני נראה קצת מבועלת עכשיו. מדהימה. אוקיי. אוקיי, וואן! רגע? וואלה, הוא בא לי.
careful. Ah! Wow. Atzilu! Ah, yeah! אוקיי, רגע. אני רציתי להגיד לי שבטוח אני לא אפול. לא בטוח. אי אפשר לראות אותך בטוח. כי יש לך כבר שניות. תהיה פה עוקף, אתם לא רואים. מה באוזן? Where she can hold the... אל תהיה בלחץ. אני לא מבין איך אני עומד פה בלי ביטור גמנט. אין לי ביטוח. אי אפשר. אני רוצה להפוך את הפיל. נו, כן. I want the head here. But slowly, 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 slowly. אבל זה כדאי שיכולה להיות לכם עד הפלט. חוי, חוי, חוי. אוקיי, כשאת נופלת, וואו, חידוי שם לידך. תזהרו לפה אחר. אלי. הצלם שם לי ירק, כי כמעט אכלו אותי ושאבו אותי לתוך המחיר של הפיל. תלחצי, יש שם כפתור עגול בצד. לא, למעלה, כן, תלחצי, תצמידי לפנים. ותביש. דברתי לחבורה? תן לי. תרד בחצי. מה? ברור זה צחור. והרמני, יש פה חר. חבר'ה, לא צחוק. הסירחון פה זה מדהים. למה מי את? מלך המלכת בדולים. איך, מה? מדהים. פותר בעיות חורים. לא, זה נורא נוח, זה נורא יציב. כל עוד הוא לא הולך. מעניין איך זה כשהוא הולך, אבל עד עכשיו הוא נראה טוב. איך רון אמר, מחזיר. לא, זה משהו, מישהו רוצה לעלות? חבר'ה, פה הנוף נראה יותר יפה. גם האוויר פה. דנה! תוכל לצבור לצלם אותי? איזה צדיק תפס. הוא אוכל, חופשי. דנה! זה לא רק אוכל. עם המצלמה שלי, לא עם המאיית. קיבל תיאבון, אה? סביר לה, אני. ולי, אני עם מטריה על הפיל. איך זה בשבילך? תשיג מטריה.
גם לפיד שלי יותר קל, מאמי. One more. Lovely. התחושה להיות גבוהה. האדמה רועדת והם יזוזו? הפיל הולך. או שאני אשים את הספר. איזה ספר אתה קורא? רם מובה, אתה יודע. עברו אותי אל על פיל, רם מובה. ושים לב, בבקשה.
סטרונות עושו, סינאה וכירה. היא אמרה שיש לי אור של תינוק. מה? די, אתה אומר כזה דבר, אני אבקש ממך כזה לא להראות את זה. הרגע אמרו לנו שוב בחוץ העמדל. איזה מדהים זה מיקי. זה שם. אתה הולך לעלות על הפיל? חששות? בטח, זו חיה ענקית ומשחידה זו. זה יהיה חבל. אף פעם לא עליתי לה. כשאני חושב על זה, הייתם צריכים להגיד לי שעבדו עליי בלונדון. פתאום... אה? לא בסדר? לא בסדר. האמת לא הייתי צריכים להגיד, כי לא הייתי מופתע, אבל... כאילו כן הייתי צריכה. לא סודק? מה? סליחה. זה מתחתו, עדיין קצת. אוקיי. Ten centimeter the pill back. Ten centimeter. Hey, tiny one, tiny one, tiny one. Okay. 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 Regel בחוץ. עוד, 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 וארוכה בחוץ. קפלי אותה עוד, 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 עוד. ככה? כן. אוקיי, בוא נביא את איתן. לא, איתן, בוא. איתן. אני פה. לקפוץ, לרוץ ולקפוץ? כן. אני אתאפס עליך, אני אתאפס עליך. היי בוצ'י, בוא נינן. בוא. רוצים את הסולם? בוצ'י, בוא נינן. בוצ'י, בוא נינן. דיס? דיס? אה, בוא נינן. בוא נינן. בוא נינן. בוא נינן. שאו לי כשהייתי קטנה, דגדן דגדן, יעל על הסוס הלבן. מפה, איך הגעתי לפילים. נמוב אי דפה מה. מה? אה, אוקיי. חוץ מאי נחמד. כן, לך על זה. אוקיי. כן, נחמד.
היית כופף את ה... בי! יוטי פה, נהלך. פה דילה, הייתה. אך, זה כואב, הייתה. בסדר? זה היה לי כאילו, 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 יש לי גם נעל ברגל השנייה. לא חוסר איזון לפי? יש לא חוסר איזון לפי. אז נחזור לישיבה שלי הקודמת? כן, כן. לפחות אם משהו יקרה עכשיו. איתן, תפתח את זה. אין ועד. תעלה את המפלס מאחורה. תקפל או פשוט לעלות? כן, נראה לי. אוקיי, בוא תתקרב את האלה, איתן. עכשיו לא עכשיו. ותקפל את הרגל. אני לא רואה. תקפל את הרגל. תקפל את הרגל. ילד, תוכל קצת להישאר עליו. אתה רוצה את הספר? כן. שאני רואה את זה יותר. אני לא צריך להגיד. זה יעזר קצת. לא הייתי עם הרגליים נכונות. הם לא היו ככה. לא, אבל נראה לי... זה נראה לי קצת. אני קצת עליו. זה יהיה יותר כזה נינוח יראה. לא. את בפוזה שלך כמו מקודם, במקום לשים את היד פה ככה על הפי, אתה שים את היד על הג'ינס שלו כאילו. כן, ככה, כן, ככה. כן? רגע, תכף נראה אותו. תחזיק לך? כן.
תגידי עד עכשיו איך...